צהריים טובים לכולם, כבר אחר הצהריים בעצם. טוב, אנחנו ניגשים לישורת האחרונה, ואני מדבר על טקס מיוחד, טקס אות הוקרה, לכבוד 70 שנה של עשייה לחברות שבנו את ישראל, את התשתיות, מקום המדינה ועד היום. ואני רוצה להזמין לבמה כמה אנשים מכובדים, את מר ישראל טל סרנגה, מנהל אגף דוברות ושירות לקוחות ברכבת ישראל. בבקשה, תעמוד. ואת מר עופר בלוך, מנכ"ל חברת החשמל. ואת מר אסי ברטפלד, מנכ"ל קבוצת דלק. ובעצם אני מתנצל בשם מקורות שברגע האחרון לא יכלה להגיע. ואת הדובר האחרון, אני מזמין את אהוד דנוך, מנכ"ל שיכון ובינוי סולל בונה. בבקשה, כולם. רגע, עכשיו מישהו עוד השתנה? רם ארליכמן? טוב. אנחנו בעצם לכל אחד אנחנו נותנים, כמה אמרנו? 70 מילים, נכון? חבר'ה, תתחילו לספור. אז בואו נלך משמאל לימין. בבקשה. רק מספר נקודות לגבי סולל בונה. סולל בונה בעצם הוקמה בשנת 1924, 94 שנים. של לבנות את הארץ מכנסת ישראל ובתי החולים והכבישים והאוניברסיטאות. וכמובן, אם נלך אחורנית, אז חומה ומגדל, הקו השלישי בדרום, הגדר עם הגבול עם סוריה, הרבה מאוד פרויקטים שסולל בונה ביצע בעבר ומבצעת גם היום ובעתיד. אוקיי, הבא בתור. טוב, קשה ב-70 מילים לחסות את ההיסטוריה של דלק. בקיצור, דלק נוסדה על ידי ממשלת ישראל בהקמת המדינה, משום שלא הייתה שום חברת דלק ישראלית. כל מי שעבד בישראל באותם ימים היו חברות זרות. הייתה של, שלהם היא הפכה לפת וכדומה, ולא רצו להיות תלויים במקורות זרים. עכשיו, אם אני הולך לשורה התחתונה, אני חושב שדלק היא אבן יסוד, גם היום, בתחום האנרגיה. אני חושב שהעצמאות האנרגטית של ישראל בתחום יבוא דלקים, שאנחנו שותפים עיקריים בכל נושא גז טבעי והפקתו ושיווקו בתוך ישראל. אז אם התחלנו לא להיות תלויים במקורות זרים, אני חושב שגם היום אנחנו תורמים חלק נכבד לעניין הזה. אני יכול להגיד שדלק היא אחת החברות שיודעת להוציא לפועל פרויקטים גדולים. פרויקטים גדולים, אני מדבר על 2, 3, 4 מיליארד דולר. אין הרבה גופים כאלה שיודעים להרים פרויקט כזה, ועם כל הצניעות, אני חושב שאנחנו אחד הטובים. ראיתם את השרשרת, מה צריך להשיג בשביל להוציא פרויקט לפועל. אנחנו יודעים למצוא, לפתח, לממן. וכמובן להוציא לפועל את הפרויקט. אז תודה לכל אלה שחשבו שמגיע לנו את הפרס, ובזה סיימת את ה-70 מילים שלי. 70 מילה. אני מעביר את רשות הדיבור לרם ארליכמן, זה לא בדיוק עופר בלוך המנכ״ל, אבל in the long run, הסמנכ״ל גם יהיה מנכ״ל אולי. בבקשה, רם. כן, אז רם ארליכמן, סמנכ״ל ייצור ואנרגיה בחברת החשמל. החברה, המקטע הגדול ביותר במשק היום. אז באמת צהריים טובים לכולם. חברת החשמל, אנחנו מדברים על 70 שנים, אז דרך אגב רק לציין, חברת החשמל ציינה השנה 95 שנים להיווסדה. 95, תודה. זה בעיה של כל הצברים המספרים דרך אגב. אז ההיסטוריה של חברת החשמל באמת שזורה בד ובד עם המפעל הציוני ומדינת ישראל בכלל מההקמה ועד ימינו.
והחשמל שאנחנו מייצרים הוא הכוח המניע. למעשה מספק את האנרגיה להנאה של גלגלי המשק והתעשייה והכלכלה כולה בכלל במדינת ישראל. וזה גאווה גדולה מאוד לחברה ובשבילי אישית לקבל את אות ההוקרה הזה. ואני רוצה להגיד בשם יושב ראש החברה, אלוף במיל יפתח רונטל, ובשם המנכ״ל עופר בלוך, שהוא לא נמצא איתנו כרגע, מכיוון שהוא נמצא ברגעים האלה בכנסת, מתעסק בענייני הרפורמה, כפי שאתם יודעים, אנחנו נמצאים בשלבי החקיקה. ובשם הנהלת החברה בכלל וכלל העובדים, אני מודה לכולכם. אין ספק שחברת חשמל תמשיך ותתרום לפיתוח של המשק הישראלי והקהילה גם בעתיד. ואנחנו נמצאים בשלב היסטורי, אני חושב לא רק לחברה, בכלל, גם המדינה, ונערכים להטמיע את הרפורמה המדוברת, לעשות את השינויים הנדרשים, אשר כמובן בראש ובראשונה לנגד עינינו הציבור הלקוחות היקר שקיים לנו. אז תודה רבה לכולם. תודה ו... אוקיי. ולדובר האחרון, ישראל טל, סרנגה, מנהל אגף דוברות ושירות ברכבת ישראל. 69 מילה. סליחה? 69 מילה. נראה אותך. טוב. אבל לקחת 4 מילים. רכבת ישראל הוקמה עם הקמת המדינה, אנחנו יודעים, אבל היא המשיכה ב-70 שנים האחרונות, דרך של 55 שנים קודמות של הרכבת בארץ ישראל, עוד מימים. אז איך התחלנו? הפעלנו 3 קווים בסך הכל, 28 תחנות נוסעים, 280 אלף נסיעות בשנה. איכן אנחנו היום? 15 קווים, 67 תחנות, 65 מיליון נוסעים בשנה, שימו לב, 250 אלף נוסעים ביום, המספר שהיה לנו שנתי ביום הקמת המדינה. בכל פרמטר אנחנו עדים לגדילה של מאות אחוזים. רכבת ישראל שמה לעצמה ליעד לחבר בין ערים ויישובים, בין אנשים וקהילות, לקרב פריפריה למטרופולינים, ולאפשר הזדמנויות חברתיות וכלכליות חדשות של תעסוקה, השכלה, תרבות, פנאי ובילוי. בשנים האחרונות אנחנו נמצאים בתנופת פיתוח משמעותית, מתקדמים אל הדור הבא והופכים לעורק התחבורה הראשי של התחבורה בישראל. פתחנו רק לאחרונה את רכבת הנגב, את רכבת העמק, את רכבת הגליל, את רכבת השרון, ואנחנו ממש לקראת הפתיחה של הרכבת המחושמלת הראשונה, הקו המהיר לירושלים. אני מבקש להודות בשם יו"ר החברה ומנכ"ל החברה, כמובן עובדי החברה, על ההוקרה, ואנחנו מבטיחים לשעות קדימה בנחישות. אוקיי, ואנחנו מעניקים לך עכשיו את האות, אות ההוקרה. בבקשה. אוקיי. לישראל טל סרנגה, בבקשה, אנחנו הולכים משם לכאן. טעות שלי. מי ניקח עכשיו? חברת חשמל, את רם ארליכמן. וניקח את אסי ברדפלד מקבוצת דלק. ואחרון, חביב אהוד אנוך, שיכון ובינוי, סולל בונה.
טוב, אז תודה רבה לכולם, תודה רבה על ההשתתפות.